חזרתי זה עתה מטיול מבוליביה, ויש לי כאן רשמים מדהימים. אז הנה כאן, אנחנו עומדים בדף הזה. אתם רואים פה את הכביש שעובר ככה בתוך הסלע? אני חייב להסביר לכם איזה כמה מילים. כל מה שאני אסביר לכם, אני אקליט את מה שאני רוצה להגיד. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. בתפריט ההוספה, יש לי כאן את הצליל. ליד הצליל יש את המשולש הקטן, ובתחתיתו הקלטת צליל. כשאני בוחר באפשרות הזאת, כל מה שיש לעשות, שיהיה לכם מיקרופון איכותי, וללחוץ פה על כפתור ההקלטה. בואו נראה. אז אני לוחץ ומתחיל להקליט. בבוליביה קיים כביש אחד מאוד מיוחד, שנוסע בתוך הערים. ניתן לראות כאן בתמונה כיצד ממש הוא נחצה בתוך הערים, ובמקומות מסוימים יש לכם ככה נקודות אור קטנות לאורך דרכו. רוב הכביש בתוך מנהרה, ממש בתוך הסלע, חוויה יוצאת דופן. אוקיי, אני סמרתי ואני מאשר. ושימו לב, קיבלנו כאן את המיקרופון הקטן. את המיקרופון הזה אנחנו יכולים להגדיר לו כמו כל ההגדרות, רק בואו נראה תחילה שהוא באמת עובד. נקליק עליו פעמיים. בבוליביה קיים כביש אחד מאוד מיוחד. עובד, כמו חדש. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות, רק בואו כאן, יש לנו פה למעלה את האפשרויות של נושא של עוצמת הקול. אז אני יכול להגדיר לו כל מיני הגדרות שקשורות לכרטיס קול. אז בואו נראה, נדבר על זה קצת. א', תצוגה מקדימה, זה מפעיל. בבוליביה. כמו דאבל קליק, אני יכול לקבוע את העוצמת קול שלי. נמוך, בינוני, גבוה, זה נכון לגבי כל קטע קול. נניח כאן אני אגביר. בבוליביה קיים כביש אחד. אוקיי. הסתר במהלך הצגה. כלומר, ברגע שהוא מנגן, אל תראה לי את הרמקול. אם אני באמת, הוא מופעל אוטומטית, אין שום צורך. אני יכול כאן, אם זה שיר, לחזור על זה עוד ועוד ועוד ועוד. במקרה זה כמובן לא צריך. איך אתה רוצה להשמיע אותו? אוטומטי כמובן, איך שנכנסים לדף, ישר התחיל לעבוד. יפה, גודל מרבי, אפשר גם להגדיר את ההגדרה. יש כאן נושאים נוספים, אבל אלה כבר לא קשורים לעניין עצמו. לסיום, בואו ככה נריץ את כל הדף עצמו. אז אנחנו עומדים בדף עצמו כאן. אני אסתכל רק אם אין פה עוד איזה הגדרות נוספות. דאבל קליק סוגר, וזה ההגדרה היחידה שיש. אוקיי, אז אני אומר לו הצגת שקופיות כדי שירוץ על כל המסך. בבוליביה קיים כביש אחד מאוד מיוחד. זה מן הכלל. אז הנה כאן הקרנות שלי עובדת, ולדף עצמו, נחמד, כבר לא רואים את זה, הרי זה מוסתר, בעוצמה חזקה.